כולו שקט על הבר-מצווה שלי. הנה הגיע הרגע שבו אני צריך לדבר. בטח כולכם מצפים שאת הדברים הבאים אקדיש לפרידה מעולם הילדות, מעולם המשחקים. תנו לי להפתיע אתכם. דווקא עכשיו מתחיל המשחק האמיתי. זה הזמן לעלות על המגרש. אב ובנו הגיעו לרבי, ונשאו ברכה לקראת הבר-מצווה של הבן. הרבי בירך את הנער, כשפנו ללכת, קרא להם לחזור. הרבי פנה אל הבן בשאלה מפתיעה. האם אתה אוהב ספורט? כן, ענה הנער. איזה? בייסבול. ואפילו איזה קבוצה הנער אוהד, הרי בהתעניין. היית פעם במשחק שלהם? כן, לפני כחודש, אבא לקח אותה למשחק. ואיך היה? האמת, די מאכזב. כשעבר רוב המשחק, הקבוצה אותה אני אוהד, הייתה בצד פארק גדול מדי. הסכמנו והלכנו. תגיד לי, גם השחקנים עזבו? לא, בוודאי שלא. מדוע שאל הרבי? יש הבדל בין אוהד לשחקן. האוהד נמצא שם מבחינתו. כשהוא רוצה לעזוב, הוא עוזב. אבל השחקן הוא חלק מהמשחק. הוא חייב להישאר עד הסוף. הוא תמיד צריך להשקיע את המקסימום. ולקוות שאולי הוא בכל אופן יצליח לנצח. על כך סיכם הרבי. גם בתורה במצוות יש אוהדים ויש שחקנים. מהרגע שאתה נהיה במצווה, אתה מקבל את הזכות להיות שחקן. ולא רק עוד. אני מציע לך, תהיה שחקן. היום יום אבוי הרדל הכניס משנת המאה ה-20 עולה את הרבי. בעבורי זה יום משמעותי במיוחד, יום גמר ועיקר כניסת הנפש הקדושה. בו אני זוכה לקבל על עצמי עול מצוות, ולעלות על המגרש כשחקן פעיל עם נפש אלוקית, מנפש בעמית על מלחמות זו בזו. ולמעשה זה הסיפור של כל אחד מאיתנו שנמצא כאן. באה תורת החסידות ואומרת שיש לנו מתוכנו שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בעמית. הנפש האלוקית רוצה לחשוב, לדבר ולעשות את הטוב האלוקי. והנפש הבעמית רוצה את מה שנוח לה מבלי להתחשב בתפקידה בעולם. מכיוון שאין שני מלאכים מופיעים בכתר אחד, עלינו להשכיל לתת לנפש האלוקית את הכוחות לנצח במלחמה. אך כדי לנצח אי אפשר לשבת ביציע ולצפות כאוהד, צריכים להיות שחקן פעיל. גם אתם מוזמנים ביום הולדת הרבי לעלות על המגרש יחד איתי עם החלטה טובה להוסיף עוד מצווה ועוד מעשה טוב להוסיף לניצחון האור בעולם. ובזכות ההוספה של כולנו בטוב נזכה כבר לחירות האמיתית והשלמה בביאת משיח צדקנו בגאולה האמיתית והשלמה. Then, Gemini, top class here. The soldier must not be taught in Bar Mitzvah, the two great mitzvahs are today. In the Chosi, the Shammai, in the Ram. Go through food. It was Bar Mitzvah yesterday. Yeah. That's for your Bar Mitzvah. You be a good Jew and good Chosi. That's for your Bar Mitzvah, to be successful for all your life. Thank you very much. You're welcome. It's nice, Adam. It's all for you, sir. From Bracha Vatlacha, two great mitzvahs are Bar Mitzvah in the Bazaar, two great. It's a mazbez in a fujit bein shona. That's a shen a halber bar mitzvah. Amen. Bar mitzvah tomorrow, Monday. What is tomorrow? Bar mitzvah. Monday. Bar mitzvah. That will give the charity tomorrow. Oh, thank you. Yeah. Well, he pronounce it, he speaks tomorrow. Yes. Yeah, that will give for the success of your speech. Thank you. You're welcome. Come here, sir. Where's the Bar Mitzvah? Where's the Bar Mitzvah, boy? Bring your son back. That's a gift to charity for your mother. That she'll be happy to see your Bar Mitzvah. Oh, thank you. Yeah, you're welcome. Thanks a lot, Rabbi.